בכדי לשתף קובץ בסביבת גוגל דרייב בשיתוף פרטי, לחצו על כפתור השיתוף בצד שמאל, וכעת במקום שבו כתוב הזן שמות או כתובות אימייל, הקלידו כתובות אימייל של האנשים שאתם רוצים לשתף. כתובות המייל להזכירכם צריכות להיות כתובות בג'ימייל בלבד. לדוגמה, ניתן להקליד מספר כתובות, אפשר גם להקליד שם של אדם כלשהו שנמצא אצלכם באנשי הקשר ולבחור אותו מתוך הרשימה. לאחר מכן, לחצו על מתקדם. כעת תגדירו בצד שמאל את רמת השיתוף של האנשים שהקלדתם. לחצו על העיפרון ובחרו יכול לערוך, יכול להגיב או יכול להציג. מומלץ ללחוץ למטה על אל תאפשר לאורחים לשנות גישה ולהוסיף אנשים, כדי שהם לא יוכלו להוסיף בעצמם אנשים אחרים מעבר למי שאתם הוספתם. לחצו על שמור שינויים. כעת לחצו על שלח. אם תרצו לשנות את ההגדרות של כל אדם בנפרד, לדוגמה בוב יוכל לערוך אולם מיסיס פאף תוכל רק לצפות, לחצו על העיפרון ושנו לדוגמה ליכול להציג. אם עשיתם שינוי, לחצו על שמור על השינויים. כאשר סיימתם להגדיר את ההגדרות, לחצו על בוצע. במידה ובעתיד תרצו להסיר את האנשים מהשיתוף, לחצו על שיתוף, לחצו על מתקדם, וכעת ליד כל אחד יש כפתור ועליו סמל ה-X. לחצו על ה-X כדי להסיר אדם מהשיתוף, לחצו על שמור שינויים, ולחצו על בוצע.